שלום לחבר הכנסת יולי אדלשטיין מהליכוד, חבר שדולת ארץ ישראל, שר הבריאות לשעבר. שלום עוזי. אתם מסיירים היום בשטח, רואים מקרוב את האזורים שאתם דנים בהם בשדולה. ממה אתה הכי חושש בשלב זה מבחינת מפעל ההתיישבות? אני אגיד לך, מחוסר הפרופורציות. כשיש לנו בנייה בהתיישבות היהודית וההתיישבות מתפתחת, אז ברור שיש גם בנייה בלתי חוקית של הפלסטינים, אבל הדברים איכשהו מתאזנים, צריכים להיאבק נגד הבנייה הלא חוקית ולדאוג שתהיה יותר בנייה בהתיישבות. כרגע מה שאנחנו רואים זאת תמונה שפשוט קשה להאמין שהיא קיימת במדינת ישראל. יש הקפאה בהתיישבות היהודית, האישורים לא ניתנים, אלפי יחידות מאושרות, חוקיות, בתוך הקו הכחול ומה שאתה רוצה לא אושרו. לצד זה אתה רואה התפתחות מאוד מסיבית בשטח C, אני מציין בשטח C של הבנייה הפלסטינית, אם זה למגורים, אם זה מאהלים של הבדואים, אם זה בתי ספר, והתמונה הזאת היא תמונה מאוד מדאיגה מבחינה אסטרטגית, מבחינת עתיד ההתיישבות שלנו ביהודה ושומרון. איך אתה רואה את הפגישה של בני גנץ, שר הביטחון, עם אבו מאזן אתמול? המשך ישיר לשאלה הקודמת. פגישה מיותרת שאני לא מבין מה מטרתה. ודאי שיגידו, מה, אתה לא מבין את החשיבות של התיאום הביטחוני? אני מבין, אני מעודכן לא רע בעשור האחרון בכל מה שקורה, אם כיושב ראש הכנסת, אם כחבר קבינט מדיני ביטחוני. אבל את התיאום אפשר לעשות ברמה של דרגים צבאיים, עושים את זה מצוין. כששר הביטחון נפגש עם יושב ראש הרשות הפלסטינית, אנחנו כאן רואים תמונה אחרת, כנראה שהמטרה היא מטרה פוליטית של בני גנץ. אני לא בטוח שאינטרסים של מדינת ישראל מקודמים בפגישה כזאת. לא שמעתי שעלה שם למשל אותו נושא של הבנייה הלא חוקית בשטח C. לא שמעתי שעלה שם העניין של המשך תשלום מזכורות למחבלים. הדברים האלה כנראה נשארו מתחת לשולחן. וכשאתה שומע יולי אדלשטיין שגורם מדיני בסביבת ראש הממשלה אומר שאין מה לדאוג, ההתיישבות תפרח, למרות מה שהוא מגדיר אי הסכמה רכה עם הממשל בארצות הברית, אתה לא סומך על מנכ״ל מועצת יש"ע לשעבר בנט שידאג לפתח את ההתיישבות? אני מאוד מנוסה כבר בפוליטיקה, וכשאומרים לי אין מה לדאוג אני מתחיל לדאוג ברצינות. כשאני שומע שיש הסכמות רכות אני חושש עוד יותר, כי אני מעדיף שהדברים על השולחן. אם יש נגיד ממשלה שאומרת אני חונקת את ההתיישבות, אני לא אבנה שום דבר, אם יש ממשל שאומר, כמו שאמרו פעם, לא ניתן לכם להזיז אפילו אבן אחת, אז אנחנו יודעים להיאבק נגד הדברים האלה. כשהכל במתק שפתיים, אבל בפועל, הנה כאן בשטח אנחנו רואים תמונה אחרת לגמרי, אז אני דואג ברצינות, ולכן אני כאן בסיור הזה מהתחלתו ועד סופו עם עוד כמה חברי כנסת, כדי להביא את הקול של ההתיישבות גם לכנסת וגם לציבור. אבל אתה יודע מה רבים אומרים היום, וגם בתוך מפעל ההתיישבות, אם הליכוד לא היה טוב יותר. הליכוד ויתר, הליכוד פינה, והליכוד לא באמת עמד כחומה בצורה מול ההשתלטות הפלסטינית. אני רוצה לומר לך, עוזי, ואתה יודע את זה היטב. אני לא משנה את העמדות שלי בהתאם לאיזו ממשלה עלתה לשלטון בישראל. גם כשהיה צריך להיאבק למען ההתיישבות בימי ממשלת הליכוד, גם מול החברים שלי, אני עשיתי את זה. ואני מזכיר לך שלא תמיד צלחו המאבקים שלנו בכל דבר. לא תמיד יצאנו עם כל המבוקש ביד. אבל אני נותן לך דוגמאות ידועות ועצובות, אבל עם סוף טוב, כגון עמונה או מגרון. נכון, נאבקנו נגד הפינויים, נאבקנו נגד ההריסה, אבל בסופו של דבר יצאנו מזה עם יישובים מאושרים לכל דבר ועניין, עם אנשים שמתחילים לחיות סוף סוף בתנאים נורמליים. זה ההבדל בין הממשלה שבתוכה יש גם כאלה שאולי חשיבות ההתיישבות פחות ברורה להם, אבל בממשלה ובקואליציה יש אנשים שנלחמים באופן איתי, לבין המצב הנוכחי, כפי שאמרתי כבר, במתק שפתיים מדברים על ההתיישבות, אבל מה לעשות, מתבססים על מרץ ועל על התנועה האסלאמית, לכן לצערי הרב אני לא חושב שזה מבשר טובות להתיישבות. לסיום, כשר הבריאות לשעבר, איך אתה רואה את המצב שאנחנו נמצאים בו היום מבחינת הקורונה? אני רואה בדאגה רבה את המצב. לדעתי הממשלה הכרה עם ההחלטות ההכרחיות כמה וכמה פעמים,
לא שמע בקולם של המומחים במשרד הבריאות. דרך אגב, באותו שלב שאני מדבר עליו, לפני כמעט חודשיים, לא היה צריך לדבר לא על סגר ולא על צעדים דרקונים. היה צריך רק להבין שקורונה לא נעלמה, והיה צריך רק להבין שאי אפשר לשבת ולדבר את הסיסמאות הפופוליסטיות ואת הדמגוגיה, כאילו אתם עדיין בספסלי האופוזיציה וממשיכים עם הקו האנרכיסטי. אילו הם מתעשתים בזמן הנכון, היינו עכשיו במצב יותר טוב. עכשיו נותר לנו רק להתפלל שבאמת ההיענות הנהדרת של הציבור הישראלי לחיסון השלישי, לחיסונים בכלל, תביא לכך שהגל הזה ידעך, יחד ודאי עם הצעדים שננקטו, אמנם מאוחר, אבל בכל זאת ננקטו, החזרת התו הירוק, המסכות, ואני, בשונה מן ההתנהגות שלהם, כשהם היו באופוזיציה, קורא לכל הציבור לשתף פעולה עם ההנחיות של משרד הבריאות. קורונה לא מבדילה בינינו, בואו ניתן לה תשובה מוחצת ונצא מן הצרה הזאת. השר לשעבר יולי אדלשטיין, הליכוד, חבר שדולת ארץ ישראל, תודה לך. תודה גם לך.